פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת מקץ שנת תשע"ז, השבת שבת חנוכה. וידוע מה שהזכרנו כבר גם בשבוע שעבר, שכאשר חל אירוע במהלך השבוע יש לו קשר בפרשה שלפניו, וידוע הרמז של בעל השלטי גיבורים על הרמז של חנוכה, תבוח, טבח והחן. יש כאן רמז לענייני חנוכה. אבל ראיתי באחד המפרשים שמביא רמז דווקא מהחלום של שרה, מהחלום של פרעה. שבע פרות יפות מראה ובריאות בשר עולות מן היאור, ואחריהם עולות שבע פרות רעות מראה ודקות בשר, ותעמודנה אצל הפרות על שפת היאור, ותאכלנה הפרות רעות המראה ודקות את שבע הפרות יפות המראה והבריאות, ויקץ פרעה. החלום השני, שבע שיבולים עולות בקנה אחד, ודרך אגב בעל הטורים כבר מביא בקנה אחד רמז לחנוכה, כי בחנוכיה נאמר, ולא בחנוכיה אלא במנורה, נאמר קנה, בעל הטורים רומד, מוצא כאן רמז לחנוכה. והנה שבע שיבולים דקות ושטופות גדים צומחות אחריהם, ותבלנה השיבולים הדקות את שבע השיבולים הבריאות והמלאות, ויקץ פרעה, והנה חלום. ראיתי כאלה שמביאים את עניין החלומות לרמז לעניין מסרת גיבורים ביד חלשים. יש לך שבע פרות שמנות שנאכלות על ידי שבע פרות רזות, יש לך שבע שיבולים מלאות נאכלות על ידי שבע שיבולים דקות ושטופות גדים. ככה אותו דבר רמז לענייני החנוכה למסרת גיבורים ביד חלשים, יש לנו גם רמז בעניין הזה. היינו היום רוצים לעמוד על נושא אחד שאומנם קשור לימי החנוכה, אבל עיקרם של הדברים קשור למכירת יוסף. אבל מי שמחבר את הנושאים גם יחד הוא בעל המגלה עמוקות. המגלה עמוקות בפרשת מקץ, וכותב את זה גם פעם או פעמיים בביאורו על פרשת ואתחנן, כותב המגלה עמוקות, אני אקרא שורה אחת מתוך הרעיון שלו, תכף נרחיב בזה, רק לפני שנרחיב אני רוצה להביא את דברי הבן יהוידע. כותב המגלה עמוקות פרשת מקץ: בימי מלך יוון נפרח חטא מכירת יוסף. בימי היוונים היה פיראון למכירת יוסף, שיוסף בגימטריה מלך יוון. יוסף בגימטריה 156 ומלך יוון בגימטריה 156. טוב, מה הקשר, מה המונח כאן, הוא לא מבאר. בא הבן יהוידע, מסכת שבת, דף ט"ו, ואומר הבן יהוידע, טעם מלכות ושליטת יוון 180 שנה. יוון שלטה בירושלים 180 שנה, הזכרנו את זה למי שזוכר בפרשת ויצא, בחלום הסולם, כאשר ראה יעקב, הנה מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו. אומרים חז"ל, הרמב"ן מביא את הדברים, פרקי דרבי אליעזר, פרק ל"ה, ראה שר מלכות בבל עולה 70 שליבות בסולם ויורד, ראה שר מלכות מדי עולה 52 שליבות בסולם ויורד, ראה שר מלכות יוון עולה 180 שליבות בסולם ויורד, ראה שר מלכות אדום עולה ואינו יורד. נבהל יעקב אבינו ואמר, מה זה עולה ואינו יורד? אמר לו הקדוש ברוך הוא, אין לך מה לדאוג, אם תגביה כנשר ואם בן... אם תגביה כנשר ובין כוכבים סימכינך, משם הורידך נאום השם, ההפטרה של הנביא עובדיה. אז אם ככה הוא ראה גלות יוון עולה 180 שליבות בסולם ויורד. אז אם ככה אומר הבן יהוידע, גלות יוון נמשכה 180 שנה. אמרו חז"ל, אינני יודע איפה החז"ל הזה, אבל הבן יהוידע מביא חז"ל, אמרו חז"ל שגלות יוון הייתה בשביל מכירת יוסף עליו השלום. הגלות של יוון הייתה בשביל מכירת יוסף, והם היו עשרה. אחרי יוסף שמכרו אותו היו עשרה. אומר הבן יהוידע, אבל ראובן עצמו לא היה עמהם במכירה.
שעה שמכרו אותו, ראובן לא היה שם. הם היו תשעה, כי הוא הלך אצל אבא שלו. ומכרו ב-20 כסף. מכרו אותו האחים ב-20 כסף, וכאן כותב הבן יהודה חידוש, שה-20 כסף שמכרו אותו זה לא 20 כסף לכל אחד שתי כסף, אלא כל אחד מהאחים קיבל 20 כסף. ו-20 כסף לכל אחד מהתשעה, סך הכל 180 כסף. ולפיכך שלטה מלכות יוון 180 שנה כנגד 180 כסף שקיבלו האחים תמורת יוסף. אלה דברי הבן יהוידע, פלא עצום, יגלות יוון 180 שנה כנגד 20 כסף כפול 9, בסך הכל 180. טוב. ממשיך הבן יהוידע ואומר, גם יוסף הצדיק עליו השלום, אחוז ביסוד, שהוא צדיק, הוא כפול, הוא שני פעמים 90, עולה 180. לכך נפרעו בעבורו בזמן בית שני, שהוא כנגד יצחק. דהיינו, הפיראון למכירת יוסף היה בבית שני, כידוע לכולם שבית שני מכוון כנגד יצחק אבינו. גמרא במסכת פסחים אומרת הגמרא, בית הראשון כנגד אברהם, שקראו בשם הר, שנאמר בהר השם יראה, הבית השני כנגד יצחק אבינו, שקראו בשם שדה, ויתה יצחק לסוח בשדה, והבית השלישי מכוון כנגד יעקב אבינו, אין זה כי עם בית אלוקים וזה שער השמיים. אומר הבן יהוידע, לכן נפרע הדבר בבית שני שהוא כנגד יצחק אבינו. נכון. וידוע מה שכתב אבינו ז"ל. ידוע מה שכתב אבינו, הכוונה לארי הקדוש, בשער הפסוקים פרשת לך לך, שיש שייכות ליצחק ביוסף. הוא סוד קץ חי, אותיות יצחק, ועיין שם. ולכן הפיראון היה בזמן בית שני, וגם שלטה קופי שנים כמניין שנותיו של יצחק אבינו. כותב הבן יהוידע, תכף נראה את זה בהרחבה במגלה העמוקות, שהיה כמה מאות שנים לפניו, אבל דבר ראשון נראה את היסוד שלו. אם אומר לנו המגלה העמוקות שגלות יוון באה לפיראון עניין מכירת יוסף, אז הוא מסביר את זה גם באופן פשוט. מכירת יוסף, איפה זה בא לידי קיזוז? היות והיו תשעה שבטים שקיבלו כל אחד 20 כסף, אז כנגד זה הגלות הייתה 180 שנה. אבני יששכר במאמרים שלו חודש כסלו על חנוכה מביא את הדברים של המגלה עמוקות ואומר שהגלות הזאת באה לכפר על מכירת יוסף, ולכן הוא אומר תמצא שבגלות הזאת שהייתה בגלות יוון עיקר ההצלחה הייתה על ידי הכהנים, שבט לוי. למה שבט לוי כאן בא בעיקר? משום ששבט לוי היה בין אלה שהיו במכירת יוסף. ידוע לכולם מה שקראנו בשבת שעברה, כאשר ראו שמעון ולוי את יוסף מגיע, מה הם אמרו? הנה בעל החלומות על הזה בא, לכו ונהרגהו, ואתה לכו ונהרגהו ונשליחהו באחד הבורות, ואמרנו חיה רעה חלטו. מי אמר את זה? אמר את זה שמעון ללוי, ולוי כביכול לא עשה כלום, הוא רק שמע את הדברים. אומר הספר בני יששכר, מה הם עשו? מכרו אותו בסוף למצרים. המכירה הזאת למצרים, אומר הבני יששכר, הייתה בדיוק מה שהיוונים רצו לעשות, להשכיחם תורתך ולהעבירם מחוקי רצונך. למה? לפי שיוסף הצדיק, כל התורה שלו, מאיפה הייתה? מאבא שלו. בן זקונים אלו, אומרים לך, על מה זה בן זקונים? בר חכים אולי, כי זקן זה ראשי תיבות, זה שקנה חוכמה. ואותו כל התורה שקיבל יעקב אבינו בישיבת שם ועבר, העביר אותה ליוסף הצדיק, ומכרו אותו למצרים. הייתה כאן בחינה של להשכיחם תורתך ולהעבירם מחוקי רצונך. אז אומר אדר אבא, בא עכשיו שבט לוי, זה השבט של הלוויים, ודווקא כאן בגלות יוון מסרו את נפשם כדי להציל את הגזרה הזאת. למה? כי גלות יוון באה לחפר על מכירת יוסף. אם זה בא לחפר על מכירת יוסף, אז מובן למה זה נעשה בצורה הזאת, למה משכו דווקא שבט לוי נלחם על זה. אלה הדברים שאומר הספר בני יששכר. ברשותכם אני רוצה להקריא קטע מתוך דבריו הנפלאים של המגלה העמוקות. אנחנו לא נקרא את הכל, כי אי אפשר להסביר בשיעור אחד את הכל, וגם מה שנקרא לא בטוח שנספיק היום להסביר בסייעתא דשמיא, אבל בואו נתחיל דבר דבור על אופניו, ננסה בכל אופן להסביר את הדברים.
הוא פותח את הדברים שלו בנושא שנקרא קליפת נוגה, בזה הוא מדבר בהרחבה גדולה על קליפה שנקראת נוגה. קליפת נוגה זה מה שראה יחזקאל הנביא, דברים נפלאים. העניין של גלות יוון קליפת נוגה, יוסף קליפת נוגה, גם גמלים שייכים לקליפת נוגה, אבל אנחנו כבר התנתקנו מהגמלים, אנחנו נחזור אליהם בעזרת השם בשנה הבאה, גם הם שייכים לקליפה הזאת. ומי שרוצה, יש בבעל התניא, בפרק ז' בהרחבה גדולה על קליפת נוגה, יש בסמך צדק בהרחבה גדולה על זה, הוא גם מדבר על הגמלים בעניין הזה, בכל אופן, נשמר את זה לזמן אחר, אבל הוא מתחיל לדבר על יוסף נוגה כנגד יוון נוגה, זה הפתיחה. והנה כתבו לכם על קרן השור, קרן ראשי תיבות, קליפת רוח נוגה. טוב, זה הפתיחה של המגלה עמוקות, לא נכנסים לזה, רק הבנו שנדע שקיים דבר כזה. כתבו לכם על קרן השור, אין לכם חלק באלוקי ישראל, כי אז בצבצה חטא מכירת יוסף. בגלות יוון התבצבצה, יצא החוצה מכירת יוסף. ולפי שיניקת יוסף מן יצחק, היניקה של יוסף באה מיצחק, בסוד קץ חי. למה? לפי שביום שמת יצחק, באותו יום עלה יוסף לגדולה. באותו יום שיצחק אבינו נפטר, עלה יוסף לגדולה. איפה זה בא? כי בראש השנה מת יצחק. יצחק אבינו נפטר בראש השנה. ובאותו ראש השנה יצא יוסף מבית האסורים. בארץ ישראל יעקב ועשיו קברו את יצחק אבינו. במצרים, במקביל הוא אומר, כשקברו את יצחק במצרים עלה יוסף לגדולה. ובאותו ראש השנה יצא יוסף מבית האסורים. ונרמז דבר זה, אומר המגלה עמוקות, במילים הראשונות של פרשה זו. ויהי מקץ שנתיים ימים. הסופי תיבות של ויהי מקץ שנתיים ימים זה 180. ויהי האות האחרונה זה יוד, אחרי זה מקץ זה צדיק, ביחד זה 100, שנתיים ימים פעמיים מם זה 80, 180 שנה. כי אז נשלמו 180 שנה של יצחק אבינו. ויהי מקץ שנתיים ימים ופרעה חולם, באותו יום הוציא את יוסף מן הבור, סופי תיבות של ויהי מקץ שנתיים זה 180. 180 זה חייו של יצחק אבינו שחי 180 שנה. ופרעה חולם, וזהו שנאמר ויריצוהו מן הבור, בור בגימטריה יצחק. בור זה 208, ויצחק גימטריה 208. ובאותו פעם שירד יצחק לבור וקברוהו, עשיו ויעקב, באותו פרק הגיע קיצו של יוסף שעלה לגדולה. אז הגיע הזמן ליוסף ויריצו מן הבור ומינו אותו משנה למלך. אומר הספר מגלה עמוקות, וזה מה שנאמר אצל יצחק אבינו שהשם שלו הוא קץ חי. הארי כותב את זה, הזוהר כותב את זה, שיצחק זה שתי תיבות, שתי חיבורים. אז הם אומרים את זה ביצחק עצמו, שיצחק אבינו הגיע קיצו בגיל 37, הוא בעקידה, הוא חזר וחזרה לחיים. הוא לוקח את זה לכיוון אחר. ולכן נקרא יצחק בשם קץ חי, רצה לומר, כשהגיע קיצו של יצחק, אז חי יוסף. עד כאן הקטע הראשון שלו. ובהמשך הדברים שלו כותב, ולפי שגלות יוון הייתה כנגד יצחק, לפי שיצחק חי 180 שנה, היה גלות יוון 180 שנה. וזה מה שראה יעקב אבינו בחלום הסולם, קופי אבקים, ראה 180 אבקים. ראה יעקב לשר של יוון שהיה עולה על הסולם ואחר כך ירד. לכן נקראת גלות יוון חושך מידתו של יצחק. גלות יוון נקראת בשם חושך שנאמר בחושך על פני תהום, זה גלות יוון. וזוהי מידתו של יצחק. אינני יודע מה זה מידתו של יצחק, מה זה קשור ליצחק, אבל כולנו יודעים שיצחק אבינו כהום הר עיניו היה עיוור במשך 57 שנים. אז ייתכן שלזה הוא מתכוון. שגלות יוון נקראת חושך, ויצחק אבינו היה עיוור, אז זה מתאים, הגלות שלו מתאים לעיוורון של יצחק אבינו. ולפי שיוסף הוא סוד קץ חי, שאז מלך יוון בגימטריה יוסף נפרח חטא קרן השור. וכאן הוא ממשיך לדבר על הנוגה, אני מדלג על זה, ואז גזרו על מילה בשבת. היוונים האלה הם שתי גזרות. מילה ושבת, היו להם עוד גזרות, אבל הוא מדבר על שניהם, ותרוויו ביוסף הצדיק.
שני המידות האלה, גם שבת וגם ברית, נמצא אצל יוסף. למה? כי פרשת השבוע הם הזמנו לאכול אצל יוסף, כתוב ותבוח, טבח והכן, חזל אומרים והכן זה שבת קודש. למה? שנאמר והכינו את אשר יביאו, פירוש של דבר שהכנסת אורחים של יצחק אבינו שזמנו לסעודה היה בשבת קודש. וברית מילה שייך ביוסף הצדיק. ברית מילה ידוע ליוסף, היא המידה שלו, מידת היסוד. והנה תראה, אומר המגלה עמוקות, כי מילה היא ביום השמיני. מתי עושים ברית מילה? ביום השמיני. וביום השמיני, אומר המגלה עמוקות, ולאחר 180 שעות מאז שנולד התינוק. למה? כי אם אתה לוקח 7 ימים כפול 24 שעות, יגיע לך ל-168 שעות. אם אתה לוקח 7 ימים מזמן הולדת התינוק, 7 ימים, יש לך 168 שעות. תצרף את הלילה של ליל שמיני, אז כמה יש לך? עוד 12. עוד 12 זה כמה? 180. אחרי זה מזריזים מקדימים למצוות, אז אחרי 180 שעות התינוק נימול. והילד הראשון שנימול ביום השמיני, מי היה? יצחק אבינו. אז יצחק חי 180 שנה, והברית שלו אחרי 180 שנה, והכל מכוון כנגד מי? גלות יוון. הברית שלו הייתה 180 שעות, ואלה הכל מכוון כנגד יצחק אבינו. אם ככה, גלות יוון שנמשכה 180 שנה, מכוונת כנגד יצחק אבינו. אלה הדברים של המגלה עמוקות, ואמרנו שהבן יהוידע אומר שמספר 180 שנה מכוון כנגד 180 כסף שהשבטים קיבלו למחירת יוסף. טוב, עד כאן הדברים שלו, כמובן, דברים גבוהים מאוד, ואנחנו בעזרת השם ננסה קצת להוריד אותם אלינו, להבין מה רוצה המגלה עמוקות, לנסות לפענח את הסוד של הדברים שלו. כדי להבין את הסוד של הדברים שלו, צריכים להפליג למחוזות אחרים לגמרי, ובעזרת השם, בסוף הדברים, נחבר אותם ותראו כמה הדברים יפים, עד כמה הדברים כל כך עמוקים, אבל הוא כתב את זה בכמה שורות, שהוא מתמצת בעצם הרבה הרבה מדרשי חז"ל תחת הדברים שלו. חז"ל במדרש בילקוט שמעוני, במלכים, עוד קפ"ד ד', אומרים חז"ל, אמר רבי חנינא, בכ"ה בכסלו נגמרה מלאכת המשכן. המשכן, הקדוש ברוך הוא ציווה את משה רבינו ביום הכיפורים, ומשה רבינו ירד למחרת יום הכיפורים, וציווה לעשות משכן, שנאמר ויקל משה את כל הדעת ישראל, ציווה להקיל אותם ולעשות משכן, ומיד אחרי זה עם ישראל הזדרז לעשות את מלאכת המשכן, ובמשך 70 יום היה המשכן מוכן. בתתווה בחודש תשרי התחילו לעשות, ובחפה בכסלב היה מוכן. עד כמה זה? 70 יום. 70 יום המשכן היה מוכן. שאל משה רבינו את הקדוש ברוך הוא לעשות את המשכן, אמר לו לא, תניח אותם בארגזים, עד מתי? עד ראש חודש ניסן. והיו ישראל ממלמלין על משה לומר, למה לא הוקם מיד? עם ישראל שאל, אני לא מבין, מה הבעיה? למה לא הקימו את זה מיד? שמא דופי ירה בו, אולי יש בזה איזושהי בעיה? אומרים חז"ל, והקדוש ברוך הוא חשב לערב שמחת המשכן בחודש שנולד בו יצחק. דכתיב לושי ועשי עוגות, שהמלאכים באו כתוב לושי ועשי עוגות, ואמרו שוב אשוב אליך, כעת חיה, אז זה פסח היה. ואתה הפסיד כסלב שנגמרה בו המלאכה. בעצם אם הקדוש ברוך הוא היה מרשה, אז חנוכת המשכן מתי הייתה? בכ"ה בחודש כסלב. אבל זה לא נעשה אז. אמר הקדוש ברוך הוא עליי לשלם לו. מה שילם לו הקדוש ברוך הוא? חנוכת בית חשמונאי. חנוכה. זה שאנחנו חוגגים עכשיו חנוכה, על ידי זה שנחנך המשכן על ידי בית חשמונאי, היה תשלום על זה שהמשכן בעצם היה כבר מוכן אז. בשנת 2449 לבריאת העולם. אומר הפירוש עץ יוסף על מדרש תנחומה בפרשת פקודי, ולא שרתה שכינה במשכן של משה, אלא בזכותו של יצחק. כל מה שזכינו להשראת השכינה במשכן, היה בזכותו של יצחק אבינו. אנחנו רוצים להבין מה מונח כאן, אבל אם אנחנו לומדים דבר אחד, שאם המשכן נחנך בראש חודש ניסן בזכותו של יצחק אבינו, אילו המשכן היה נחנך ביום חפה בחודש כסלב, זה גם היה בזכותו של יצחק אבינו. כי אומר לנו הספר עץ יוסף, שהמשכן נחנך, הייתה בו השראת שכינה בזכותו של יצחק אבינו. זה סימן שגם אם זה היה נחנך בחפה בחודש כסלב, אמנם זה לא החודש שבו נולד יצחק אבינו, אבל זה בזכותו.
רק הקדוש ברוך הוא רצה ששניהם יהיו מכוונים, שהיום שבו נחנך המשכן יהיה ממש כנגד יצחק, זה יום הולדת שלו. השאלה, דבר ראשון, מצאנו כאן, שחנוכת בית חשמונאי שהייתה כעבור שנים, גם היא יונקת מיצחק אבינו. כי היום הזה היה צריך לחנך המשכן שהיה בו זכות של יצחק אבינו. ואנחנו רוצים להבין מה יש ביצחק אבינו, מה מונח כאן. ועוד אנחנו רואים שיצחק אבינו קשור לחנוכה, כי 180 שנה של גלות יוון מכוון כנגד שנותת של יצחק אבינו, אז זה ברור שזה מכוון אחד לשני. טוב, כדי להבין את הדברים צריכים לקרוא מדרש תנחומה בפרשת פקודי, אות י' א', המדרש האחרון בפרשת ספר שמות, והמדרש ארוך מאוד, ממש ארוך, להסביר מה קרה. שואל המדרש, למה נאמר בפרשת פקודי 18 פעמים כאשר ציווה השם את משה? כאשר ציווה השם את משה, ועוד פעם כאשר ציווה השם את משה, וכאשר ציווה השם... 18 פעמים. למה? אומר המדרש, לפי שהרהרו ישראל אחרי משה. עם ישראל הרהר אחרי משה רבנו. למה? לפי שהעמידו את המשכן ולא היה עומד. עם ישראל גמר לעשות את המשכן, אומרנו, למה לא בונים? אומר, לא, לא בונים. אמרו, שמה אמר לו הקדוש ברוך הוא לעשות משכן, ומשה רבנו מעצמו הכניסנו בכל התורך הזה. אולי הקדוש ברוך הוא אמר לו לעשות משהו קטן, ומשה רבנו אמר, בונים, יאללה, נבנה מה שנקרא לפאר ולרומם. אמר הקדוש ברוך הוא, הואיל והרהרתם אחריו, הרי אני כותב שמי על כל דבר ודבר. היות והרהרתם שהוא לא בסדר, כאילו ימצא מעצמו, על כל פריט אני אומר כאשר ציווה השם את משה. אמר הקדוש ברוך הוא, אם ביקש אדם להרר אחרי משה, ירר אחריי, שאני אמרתי לו כל זאת, שיעשו המשכן. ומתי נאמר לו שיעשה המשכן? ביום הכיפורים. ממשיך המדרש, הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו, שהוא מחפר על חטא העגל, ועושים משכן, והמשכן יהיה כפרה על חטא העגל. ואמר לו הקדוש ברוך הוא, שמשכן יום הכיפורים יהיה כפרה לעם ישראל. ועשו את המשכן בחדווה ובשמחה, ולכמה חודשים נגמרה מלאכת המשכן. רב שמואל בר נחמן אמר, בשלושה חודשים נגמרה מלאכת המשכן. הוא לא כותב תאריך. תשרי חשוון כסלו. ממשיך המדרש, והיה מפורק תבית שבט אדר, ומידו באחד בניסן. רבי חנינה אמר לו, באלף באדר נגמרה מלאכת המשכן. לא בחפי, באלף באדר. למה? לפי שמלאכה שנעשית בקיץ ביום אחד, נעשית בחורף בשתי ימים. חורף אנשים מסורבלים יותר, עייפים יותר, היום קצר. שואל המדרש, הוא כדברי רב שמואל בר נחמני שאמר שנעשה המשכן בג' חודשים, למה לא עמד מיד? אלא מפני שחשב הקדוש ברוך הוא לערבב שמחת המשכן בשמחת היום שנולד בו יצחק. לפי שבאחד בניסן נולד יצחק, אמר הקדוש ברוך הוא, הרי לי מערב שמחתכם, שמחה בשמחה. והיו ליצני הדור מרננים ומהררים ואומרים, למה נגמרה מלאכת המשכן ואינו עומד? ולא היו יודעים מחשבתו בעצתו של הקדוש ברוך הוא. ועל זה אמר דוד המלך, כי שמחתני השם בפועלך ובמעשה ידיך הרנן, כי שמחתני השם בפועלך זה אוהל מועד, במעשה ידיך הרנן זה בית המקדש שיבנה. מה גדלו מעשיך השם מאוד עמקו מחשבותיך, שהיית חושב לערב שמחה בשמחה, יום שנולד בו יצחק אבינו. ואותו יום נטל 10 עטרות. לפיכך איש בער לא ידע, אלו הלסנים והטיפשים שבדור, שלא היו יודעים מחשבתו של הקדוש ברוך הוא. וכסיל לא יבין את זאת, שלא היה יכול אחד מהם להקימו, לא בצלל ולא הוליה ולא החכמים העושים את מלאכת הקודש, כדי שיבוא משה ואיתו לצחרו. לפי שהיה משה מצטער שלא עשה כלום, לפיכך ויקם משה את המשכן, לא בצלל ולא הוליה ולא החכמים העושים. עד כאן הקטע האחרון, תנחו מהפרשת פקודי. רבותיי, באים המפרשים ושואלים שאלה פשוטה. למה הקדוש ברוך הוא כיוון את המשכן הזה כנגד יצחק אבינו? אילו היו שואלים אותנו על מי המשכן מכוון, אף אחד לא היה עולה בדעתו שזה נגד יצחק. למה? בגלל שיעקב אבינו, החלק הבסיסי במשכן שייך ליעקב אבינו. למה? חז"ל אומרים על הפסוק בפרשת תרומה, ועשית את הקרשים למשכן. שואל רש"י, למה כתוב הקרשים בה"א הידיעה? עשית קרשים. כמו שכתוב עשית ארון, יהיה כתוב עשית קרשים. אומר רש"י, לא, זה הקרשים המפורסמים, זה לא סתם קרשים, זה הקרשים שיעקב אבינו הביא אותם מארץ ישראל, הלך לבאר שבע, לקח את הארזים שנטע אברהם אבינו, הביא אותם למצרים, 17 שנה השקע אותם, טיפל בהם, ואמר לבנים שלו, כשאתם יוצאים מפה למדבר, אל תשכחו לקחת את זה, למה? כי עתיד הקדוש ברוך הוא לצוות אתכם לעשות משכן, שיהיה לכם קרשים,
צריכים קרשים, צריכים דברים, שיהיה לכם קרשים, ועשית אתה קרשים. הבריח התיכון בתוך הקרשים, הבריח שהיה עובר בתוך הקרשים, איפה היה? אומרים חזל, זה היה מהמקל של יעקב אבינו. נו, אז יש לך דבר יותר ברור שזה בא מיעקב אבינו? הוא זה שידע שאמור להיות משכן, הוא זה שהכין את הדברים למשכן. נו, אומר הקדוש ברוך הוא, לא, לא, לא. אני רוצה את זה בחודש שבו נולד יצחק אבינו. מה יש ליצחק אבינו עם המשכן הזה? שאלה נוספת שואל האוזניים לתורה, שאלה נפלאה. הוא אומר, אני לא מבין, הרבה יותר פשוט לומר. רצה הקדוש ברוך הוא שהמשכן יחנך בראש חודש ניסן, כי ביום הזה נברא העולם. הגמרא מביאה מחלוקת בין רבי יהושע לרבי אלעזר, מתי נברא העולם? שיטה אחת אומרת שבתשרי נברא העולם, זה שיטתו של רבי אלעזר, רבי יהושע אומר, בניסן נברא העולם. הרבה יותר פשוט להגיד שרצה הקדוש ברוך הוא שהמשכן יחנך בראש חודש ניסן, למה? כי אז נברא העולם. למה דווקא אז נברא העולם? הוא לא אומר את השאלה הזאת, אבל הדברים פשוטים. הוא הולך בכיוון אחר. חז"ל אומרים שהעולם הגיע לסיומו. מתי? בראש חודש ניסן. הרי חז"ל אומרים שהעולם באותו יום נטל 10 עטרות. אחד מ-10 עטרות הוא שבאותו יום הסתיים מלאכת העולם. 2449 שנים מחכה העולם ליום הזה. למה? אומרים חז"ל, כי ביום הראשון של הבריאה לא כתוב ויהי ערב ויהי בוקר יום ראשון. כתוב ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד. שואלים חז"ל במדרש, אם נאמר יום אחד, למה לא נאמר ביום השני יום שניים? אומרים חז"ל, אלא ביום השני הקדוש ברוך הוא המתין עד מתי? עד לחנוכת המשכן. שמה היה אז? ויהי המקריב ביום הראשון נחשון בן עמינדב. אומרים חז"ל, היום הזה שירדה אש מן השמיים ואכלה את הקורבנות, הגיע העולם להשמדתו, לשלמותו. זה השלמות של העולם. אם זה השלמות של העולם, מובן טוב מאוד. למה אתה צריך לספר לי סיפורים שזה בזכותו של יצחק אבינו? תגיד פשוט מאוד. כי העולם עכשיו הגיע לסיומו. אז הוא רצה שהיום הזה יחנך, כי אז נברא העולם. מאוד פשוט. אומר הספר אוזניים לתורה, והרי אתה יודע מה שאומרים חז"ל במדרש, בפרשת במדבר. אומרים חז"ל, כל מה שנעשה במשכן, מכוון כנגד מעשה בראשית. אומרים חז"ל, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. ונאמר, נוטה שמיים כעירייה. ואמר הקדוש ברוך הוא לעשות במשכן יריות עיזים. למה יריות עיזים? כנגד, נוטה שמיים כעירייה. ביום השני, מה אמר הקדוש ברוך הוא? יהי רקיע ויהי מבדיל בין מים למים, והבדילה הפרוכת לכם בין הקודש ובין קודש הקודשים. ביום השלישי יקבעו המים, כנגד זה אמר הקדוש ברוך הוא לעשות כיור. ביום הרביעי מאורות, כנגד זה מנורה במשכן. ביום החמישי ועוף יעופף על הארץ, כנגד זה במשכן, והיו הקרובים פורסי כנפיים מלמעלה. ביום השישי ברא הקדוש ברוך הוא אדם, ואמר הקדוש ברוך הוא להקריב את אהרון אליך, נכנס אדם. בשבת כתוב ויחולו השמיים והארץ, ובמשכן כתוב ותכל כל העבודה. אם ככה יוצא שכל בריאת העולם מכוון כנגד מה? כנגד המשכן. אז מה יותר פשוט? תגיד שהקדוש ברוך הוא רצה לחנוך את המשכן בראש חודש ניסן, בשביל מה? כי אז נגמר העולם. שאלת הספר אוזניים לתורה. כדי לענות על הדברים בסייעתא דשמיא, בוא נעמוד על משנה באבות שכולנו מכירים, פרק א' באבות. על שלושה דברים העולם עומד, על התורה, על העבודה ועל גמילות חסדים. אומרים חז"ל, המהר"ל מבאר את הדברים, בהרחבה גדולה, על התורה כנגד יעקב אבינו, על העבודה כנגד יצחק אבינו, ועל גמילות החסדים כנגד אברהם אבינו. כל אחד מייצג מידה אחת, ועל שלושת האבות, על זה עומד העולם. למה העבודה כנגד יצחק אבינו? בגלל שיצחק אבינו הוא עמוד הקורבנות. הוא העמוד הקורבנות, הוא הראשון שהקריב את עצמו לפני הקדוש ברוך הוא, נעקד על גבי המזבח, והרמב"ן בתחילת פרשת ויקרא, כותב הרמב"ן, למה קורבנות באים לכפר על בני אדם? למה אמר הקדוש ברוך הוא שאם אדם חוטא יביא קורבן ויתכפר? למה? כי בעבור שמעשה בני אדם נגמרים במחשבה, בדיבור ובמעשה, ציווה הקדוש ברוך הוא כי כאשר יחטא יביא קורבן, יסמוך הידיו עליו כנגד המעשה, ויתוודה בפיו כנגד הדיבור, וישרוף באש הקרב והכליות שהם כלי המחשבה והתאווה, והקרעים כנגד ידיו ורגליו של האדם עושים כל מלאכתו, ויזרוק הדם על המזבח כנגד דמו בנפשו, כדי שיחשוב האדם בעשותו כל אלה, כי חטא לאלוקיו בגופו ונפשו, וראוי לו שישפר דמו וישרף גופו. לולא חסד הבורא שנלקח ממנו תמורתו וכיפר הקורבן שיהיה דמו תחת דמו, נפש תחת נפש. דברי הרמב"ן.
רבותיי, עד עכשיו, עד יצחק אבינו, לא היה דבר כזה. הביא הבל, הביא קורבן, הביא קורבן. נוח הביא קורבן. האדם הראשון הביא קורבן. אבל תמורת אדם, תמורת אדם הראשון שהוקרב בהמה במקום אדם, מי זה היה? יצחק אבינו. הכין הקדוש ברוך הוא עיל בששת ימי בראשית, והעיל הזה מה? נועד למה? לחפר כביכול בתמורה של יצחק אבינו בא עיל במקומו. הקריב תמורתו עיל. ראיתי פעם באחד מבארי המדרש שאומר דבר פלא. אומר, מה צריכים להכין עיל מששת ימי בראשית שיבוא להחליף את יצחק אבינו? אי אפשר להביא עיל עכשיו? מה? שיקח עיל מקומי. למה צריכים בששת ימי בראשית? ראיתי אחד בערי המדרש, אני כבר לא זוכר מי אומר את זה. אחד בערי המדרש אומר, עיל במקומו של יצחק אבינו, צריכים להכין אותו בששת ימי בראשית. כל העילים, הוא אומר, שהיה בשנת 2000 לבריאת העולם, אף אחד אתה לא יכול לשים במקום יצחק אבינו. לשים מישהו במקום יצחק אבינו, צריכים להכין אחד כזה בששת ימי בראשית, הוא יכול להיות במקומו של יצחק אבינו. יוצא רבותיי, שכל העניין שאדם היה על המזבח, והחליפו אותו בבהמה, איפה זה הפעם ראשונה? עקידת יצחק. אומרת התורה, שאברהם אבינו אחרי שהקדוש ברוך הוא אומר לו, אל תשלח ידך אל הנער, רואה אברהם אבינו והנה עיל אחר נאחד בסבך בקרנב, וילך אברהם ויקח את העיל ויעלהו לעולה תחת בנו. שואל רש"י, גם בלי תחת בנו הפסוק נגמר יפה. ויעלהו לעולה, מה זה תחת בנו? אומר רש"י, המקרא לא חסר כלום, אז למה זה נמשך תחת בנו? אומר רש"י, על כל עבודה ועבודה שעשה אברהם אבינו בעיל, היה מתפלל ואומר, יהי רצון שתעזו כאילו עשויה בבני, כאילו בני שחוט, כאילו בני זרוק, דמו זרוק, כאילו דמו, כאילו מופשט, כאילו נקטר, כאילו נעשה דשן. הרי הקדוש ברוך הוא לקח את הדשן של אברהם, של יצחק אבינו ושם את זה לידו. איך יכול להיות שהוא לקח, יצחק אבינו הוא קרב? אלא מה? אם אמר אברהם אבינו כאילו בני שחוט, כאילו בני זרוק, כאילו בני נשרף, אז העיל הזה היה תמורתו ממש. ויש כאלה שאומרים, הביא אור החיים הקדוש בשם חז"ל, שהנשמה שהייתה נשמה של נקבה, שהייתה של יצחק אבינו, נתעברה בתוך העיל הזה. אם נברא בתוך העיל הזה, אז הנשמה שלו הייתה בפנים. אם ככה רבותיי, במעשה עקדה נולד יסוד חדש, שאפשר לקחת עיל ולהקריב במקום העיל, במקום אדם. רבותיי, בואו נקרא קטע קטן מאוד, מספר שנקרא חוט של חסד. הספר הזה, ספרו של רבי אליהו כהן מזמיר על התורה, בפרשת העקדה, הוא מביא בשם אחיו הרב רב מיכואל. למה הקדוש ברוך הוא סיבב כך, שהמשכן ייבנה בחודש בו נולד יצחק אבינו? כי כל אחד מהאבות הקדושים מייצג מידה. אברהם אבינו מייצג חסד, יצחק אבינו מייצג דין, ויעקב אבינו מייצג תפארת רחמים. והנה כותב הספר חוט של חסד, המשכן בא לכפר על חטא העגל, יבוא זהב שבמשכן ויכפר על הזהב של העגל. אמר הקדוש ברוך הוא, אילו המשכן ייבנה ביום הולדת של אברהם אבינו או ביום הולדת של יעקב אבינו, יגידו שהכפרה היא לא מצד הדין אלא מצד החסד או מצד הרחמים. והקדוש ברוך הוא רצה שכפרת העגל תבוא בזכותו של יצחק, שמידתו מידת הדין. כדי שמה? כדי שהכפרה על האבון הזה יבוא בדין, לא בחסד ולא ברחמים. אומר הספר, חוט של חסד, דבר נפלא. הנה אמרו חז"ל, שהקדוש ברוך הוא מקדים רפואה למכה, גמרא במסכת מגילה. אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את המן בן עמדתא, שואלים חז"ל, מה זה אחר? הוא אמר רבא, אחר שברא הקדוש ברוך הוא רפואה, אז הביא את המכה, שהקדוש ברוך הוא מקדים רפואה למכה. רבותיי, אם אלה הדברים, אומר הספר, חוט של חסד בשם אחיו, וכתב הארי, כך הוא מביא, כתב הארי שמעשה העקידה היה הרפואה לחטא העגל. לפי שגלוי וידוע לפניו יתברך שמו שעם ישראל עתיד לחטוא בעגל, אמר הקדוש ברוך הוא, אני אכין עכשיו את הרפואה לפני שתבוא המכה. איפה הרפואה? בחטא העגל, במעשה העקידה. למה? אומר הספר חוט של חסד בשם אחיו הרב מיכאל שראה בארי הקדוש, העיל נאחד בסבך בקרנב,
המילה סבך הוא אומר, אלא רפואה שלפני העגל. כי לפני האות עין של עגל, יש לך סמך. לפני האות ג' של עגל, יש לך ב'. לפני האות למד של עגל, יש לך ח'. נאחז בסבך בקרניו, הסבך הוא הרפואה שלפני המכה של העגל. אז הקדוש ברוך הוא התברך שמו גלוי וידוע לפניו שעם ישראל עתיד לחתור בעגל, נתן מיד את עקדת יצחק ונתן את העיל תמורתו כדי שיוכל להשתמש בזכות הזאת כדי לחפר לעם ישראל על חטא העגל. מאיפה הדברים לקוחים? הדברים לקוחים מתרגום יונתן בן עוזיאל על שיר השירים. על הפסוק צחור המור דודי לי בן שדי ילין, אומר התרגום יונתן בן עוזיאל, בשעה שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, הרק ממני ואשמידם, ועשה אותך לגוי גדול, עורר משה רבנו את הזכות של עקדת יצחק, ובזכות עקדת יצחק שב הקדוש ברוך הוא מכעסו, וישרה את שכינתו ביניהם. זאת אומרת, שהקדמת רפואה למכה איפה הייתה? הקדמת רפואה למכה הייתה במעשה העקדה. רבותיי, אם אלה הדברים נוכל להבין. אם אנחנו אומרים שמעשה העקדה הייתה הכנה, לעניין חטא העגל, המשכן היווה כפרה על חטא העגל. למה? יבוא זהב שבמשכן ויכפר על חטא העגל. אמר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה לשלב את שני הדברים האלה ביחד. מה לשלב? המשכן בא לכפרה על חטא העגל, ועקדת יצחק זה הרפואה שקדמה לחטא העגל. אני רוצה שביום שנחנך המשכן, מתי הוא יהיה? בחודש שבו נולד יצחק אבינו. למה? כי יצחק אבינו נולד בחודש ניסן, וכל זה שהעקדה הייתה הכנה לרפואה לפני המכה של חטא העגל, אז אני רוצה שהמשכן שבא לכפרה על חטא העגל יתחבר ביחד עם זה. אלה הדברים שאומר חוט של חסד רבי יהו כהן מזמיר. רבותיי, הבנו את היסוד הראשון, אפשר להתחיל להתקדם. חז"ל אומרים במדרש פרשת בראשית, אומרים חז"ל פרשה ב' או ד', והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים. והארץ הייתה תוהו זו גלות בבל, ובוהו זו גלות מדי, וחושך זו גלות יוון. ורוח אלוקים מרחפת על פני תהום זה גלות אדום, ורוח אלוקים מרחפת זה רוחו של משיח. אומרים חז"ל, דע לך שהגלויות כבר רמוזות בראשית הבריאה, יש תוכנית מסודרת. אומרים חז"ל, וחושך על פני תהום זו גלות יוון, שהחשיכה עיניהם של ישראל בגזרותיהם, והייתה אומרת, כתבו לכם על קרן השור, אין לכם חלק באלוקי ישראל. רבותיי, מה רוצים היוונים? כתבו לכם על קרן השור, אין לכם חלק באלוקי ישראל. למה לא כתבו לכם על קרן העז? מה הם רוצים מהשור? מה? כתבו לכם. אומר רש"י שם במדרש, יש ביור של רש"י, כיוון שעתיתם תבנית שור, מאותו שעה גיליתם דעתכם שאין לכם חלק עם הקדוש ברוך הוא. אומר המארזו, קרן השור כמו שעשו בעגל. עגל זה עגל, למה קוראים לזה שור? גם דוד המלך קרא לזה, תבנית שור, וימירו את כבודי בתבנית שור אוכל עשב. פירוש הדבר, על פי הדברים שכותב רש"י והמארזו, היוונים רצו דבר אחד, לעורר מחדש את חטא העגל, זה מה שכתוב כאן. אותו דבר מביא הרוקח בסידור שלו, זה מה שנאמר, לחקוק בקרן השור שאין לכם חלק באלוקי ישראל, להזכיר להם חטא העגל. רבותיי, בואו ננסה להבין דבר נפלא, נפלא, נפלא ביותר. אנחנו אומרים בכל יום, שלוש פעמים ביום, שהיוונים היה להם דבר אחד, הרצון שלהם היה להשכיחם תורתך ולהעבירם מחוקי רצונך. מה הם רוצים מחוקי רצונך? אני מבין, אתם לא רוצים שילמדו תורה, הבנתי. אתם לא רוצים שיקיימו מצוות, הבנתי. לא. הם לא אכפת להם שיקיימו מצוות. דבר אחד הם רוצים. חוקי, את החוקים הם לא רוצים. להעבירה מחוקי רצונך. מה זה חוקי רצונך? אומרים חז"ל, כך מביא אבו דרהם ועוד. תדע לך, שבת, חודש ומילה ותבילה, מבחינתם זה הכל חוקים. למה? כי בעזרת השם מחר, ראש חודש טבת, נאמר בתפילת המוסף, וחוקי ראשי חודשים, להם קבעת, זה חוק. אתה אומר בברית מילה, וחוק, בשארו שם, אז יש לך חוק. שבת אתה אומר במראה, שם שם לו, חוק ומשפט, שבת, זה חוק. תפילה אומר הרמב״ם, זה גם חוק. מה זה משנה אם זה בריכה,
או שזה מים שצריכים להיות מי גשמים, למה? חוק! אז הם נלחמים כנגד חוקי רצונך, לא רוצים חוקים. מה הם רוצים נגד החוקים? אומר הספר ירח למועדים, דבר נפלא ביותר. הרמב"ן בפרשת אחרי מות, אומר הרמב"ן, שחוכמת אריסטו, אריסטו גדול החכמים של תורת יוון, אמר שהוא מתנגד לשני דברים. הוא אומר מאמין רק מה שהוא רואה בעיניים ומה הוא מבין בשכל. אם הוא לא מבין בשכל ולא רואה בעיניים, לא קיים. זה אריסטו. אריסטו אמר, אומר הרמב"ן, מבין, מקיים. לא מבין, לא מקיים. זה אריסטו. רואה, מקיים. לא רואה, לא קיים. אלוקים, איפה? אתה רואה אותו? לא רואה אותו, לא קיים. לא קיים. שכל, הוא צריך, הבנתי, אני עושה. לא מבין, לא עושה. לא. זה אריסטו. אם אריסטו זה ככה, רבותיי, המלחמה של יוון הייתה בנקודה הזאת. לא היה אכפת להם שיקיימו מצוות שבת. סליחה, לא שבת, כיבוד אביים. לא היה אכפת להם שיקיימו מצווה של לא תרצח ולא תנאף ולא תגנוב. זה מובן, בשכל זה מובן. אבל לקיים מצווה שלא מובנת בשכל, לא מקיימים. איזה מצווה לא מובנת בשכל? חוק לא מובן בשכל. מצוות שהם חוקים לא מובן בשכל. ומה אמר אריסטו? אריסטו אמר, מה אני לא מבין? לא קיים. אז לא אכפת להם שיקיימו מצוות. לא אכפת להם שיקיימו מצוות, אבל שזה לא יהיה מצוות עם חוק. שכל. לא תגנוב, מבין? מבין. כיבוד אב ואם, מבין. השבת אבדה, מבין? מבין. דברים שאתה מבין, הבנתי. מה זה לא להתגלח עם תאר? מה אכפת לך אם זה תאר או לא תאר? מה אכפת לך? העיקר שיהיה חלק, מה אכפת לך מה? לא. אתה לא מבין, אל תקיים. אתה מבין, אתה מקיים. צמר ופשתים יחדה, מה זה? אתה לא מבין, אל תקיים. זאת אומרת שהמלחמה שלהם הייתה על כל דבר שהוא מתנהל בהיגיון. אם אתה לא מבין, אל תקיים. הבנת, תקיים. זה הרצון שהיה של אריסטו, וזה תורת יוון. אם ככה, בסייעתא דשמיא, נוכל להבין דבר נפלא. היוונים אמרו, כתבו לכם על קרן השור, אין לכם חלק באלוקי ישראל. אומר האדמור בעל שפע חיים מצאנז. הם אמרו, תשמע, אתה יכול לקיים את כל המצוות, אבל שלא יהיו קשורים לאלוקי ישראל. אתה מחזיר אבדה, כי זה מעשה הומניטרי. אתה מעביר זקנים את הכביש, לא בגלל, והלכת בדרכיו. כי זקן לא מסתדר, תעזור לו. אין לכם חלק באלוקי ישראל, תקיים את כל המצוות כולם. תטבול במקווה, למה? כי זה בריא. תמול, כי זה מונע סרטן. תשמור שבת, כי צריכים לנוח פעם אחת. אל תהיה לך קשר עם אלוקי ישראל. אתה יכול לקיים את כל המצוות כולם, אבל בלי חלק באלוקי ישראל, אומר הרב מצאנז. אם ככה, רבותיי, שימו לב לרעיון הנפלא. הבית הלוי, בפרשת כי תישא, מדבר על חטא העגל. רבותיי, חטא העגל, משה רבנו לא בא. משה רבנו איננו. כבר דיברנו על החטא הזה כמה וכמה פעמים. עם ישראל נמצא במצב, מה שנקרא, על המים. השטן מראה להם את מיטתו של משה רבנו פורחת באוויר. נו, רבותיי, מה אתה דורש מהם? מה אתה דורש? אבל משה רבנו אמר, יש בעיה, השארתי פה יורשים. יש אהרון וחור, מי בעל דברים, ייגש עליהם. עם ישראל בפאניקה, אין משה רבנו, הערב רב, הדליקו אותנו, אין משה רבנו, עם מיטתו פורחת באוויר. הולכים הערב רב ועושים שור. למה הם עושים שור? למה שור? למה עשו שור? למה לא ג'ירפה? מה, מה? כיסא הכבוד. אז בכיסא הכבוד יש רק שור? יש גם אריה, יש גם הנשר. למה לא עשית הנשר? זה הסמל של ארצות הברית? למה לא? למה אתה עושה דווקא שור? מה התשובה? התשובה פשוטה מאוד. כותב הכלי יקר, וכותבים עוד מפרשים. אמרו הערב רבותיי, משה רבנו העביר כרטיס אשראי ל-40 יום. הוא אמר, אני לא פה 40 יום, יש אוכל 40 יום, העברתי כרטיס אשראי. בזכות מי היה מן? אומרת הגמרא, תעני דוותת, ממה היה מן? משה רבנו, מן בזכותו של משה, מים בזכותה של מרים, אני בזכותו של אהרון. אמר משה, אני לא פה 40 יום, יש מן, סידרתי לכם אספקה. 40 יום. מה קורה מחר? משה רבינו לא בא, יורד מן או לא יורד מן? לא יורד מן, אין, הוא נתן אספקה ל-40 יום, הוא מת, אין יותר מן. אז מה, נמות במדבר? אין קיות, כן שמה? יש. אין יש, גם לא יש בשכונה, גם אין שמה, אין כלום. איפה תקנה את המוצרים בברקול? איפה תקנה? מה נעשה? אין מה לאכול.
אמרו עם ישראל, אתה יודע מאיפה יש אוכל? פרשת השבוע, מאיפה יש אוכל? יוסף הצדיק, יש אוכל? אוכל מביא יוסף, הוא בזכותו היה אוכל במצרים, הוא המשביר, הכל בא ממנו. מה הכוח של יוסף? שור, לא רק זה, משה רבנו הגדול שיצא ממצרים, לקח איתו מה שנקרא, לקח איתו תגבורת, בשעת צרה הוא מיד יחלץ איתו, מי? ויקח משה את עצמות יוסף עמו, מה שבטוח, יש לו מה שנקרא, גלגל ספר, יש בעיה, יש לו את יוסף. יוסף דרכו ירד, כל השפע לעולם ירד דרך יוסף. ואומר לנו שלמה המלך במשלי, ורב תבועות, ורב תבועות, בכוח שור. אז אם ככה התבועה מבשלת ממה? בכוח של השור. אם התבועה מתבשלת בכוח של השור והכל בא ממנו, אם ככה אמרו ערב רב, אז בוא נייצר, יש פנצ'ר, אל משה רבינו, אז מה מייצרים? מייצרים שור. אומר הבית הלוי, הכל דבר נפלא, אבל אני רוצה לומר לך, אומר הבית הלוי, כאשר בן אדם עושה פעולה שהוא לא מצווה עליה, זה פעולה שנקראת עגל, למרות שהשכל מבין אותה. כשהשכל מבין והתורה אומרת לא, והקדוש ברוך הוא לא מצווה, יוצא מזה עגל. אבל כאשר אתה נכנס לקודש הקודשים, מה יש בקודש הקודשים? כרובים מאורים זה בזה, ממה עשויים הכרובים? מזהב, שני כרובים, ואומרת התורה לא תעשה לך פסל וכל תמונה, לא תעשו לכם אלוהי כסף ואלוהי זהב, ואתה מכניס כרובים לקודש הקודשים על ארון הברית, איך יכול להיות דבר כזה? אומר הבית הלוי, כשהקדוש ברוך הוא מצווה, שמים את זה בקודש הקודשים. שאתם עושים מהשכל שלכם דברים, בלי ציווי, מה יוצא מזה? עגל. אומר הבית הלוי, עכשיו תבין טוב מאוד. אומרים לנו חז"ל, זאת חוקת התורה, אדם כי ימות באוהל. שואלים חז"ל, מה הקשר לבין פרה אדומה? אמר רבי משה הדרשן, תבוא האם ותקנח צועת בנה. איך היא מקנחת צועת בנה? שואל הבית הלוי. אומר הבית הלוי, פשוט מאוד. פרה אדומה מה זה? מה זה פרה אדומה? חוק, חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, ואין לך רשות לערער אחריה. מה זה תבוא ותקנח צועת בנה? כי מה היה הצועה של הבן? שעשו דבר עם שכל בלי ציווי. שעושים דבר עם שכל בלי ציווי, יוצא עגל. שעושים דבר של ציווי בלי שכל, זה פרה אדומה. פרה אדומה זה ציווי בלי שכל. תבוא הם ותקנח צועת בנה, כי מה היה הצועה? הצועה הייתה שכל בלי ציווי. משכל בלי ציווי יוצא עגל. מציווי בלי שכל יוצא פרה אדומה. אומר הבית הלוי, המשכן נועד לחפר על חטא העגל. אם המשכן בא לחפר על חטא העגל, למה? יבוא זהב שבמשכן ויחפר על הזהב של העגל. אומרת התורה 18 פעמים, כאשר ציווה השם את משה, כאשר ציווה השם את משה, עוד פעם ועוד פעם, למה? כי המשכן מה הוא? המשכן הוא ציווי בלי שכל. איך יכול להיות שמכניסים קרובים לקודש הקודשים? כי הקדוש ברוך הוא אמר, כשאתה עושה ציווי בלי שכל, זה כפרה על מה? זה כפרה על חטא העגל שהיה שכל בלי ציווי. עד כאן דבריו של הבית הלוי. אומר הספר ירח למועדים, עכשיו תבין טוב מאוד. היוונים יבואו לעוררו מחדש את חטא העגל, כתבו לכם על קרן השור, אין לכם חלק באלוקי ישראל. מה הם רוצים? הם באים לומר לעם ישראל שהעגל זה הדבר הכי נכון לעשות. למה? כי העשר עגל מה היה? שכל בלי ציווי. איזה קו הולך אריסטו? מה אומר אריסטו? אני עושה רק מה שהשכל מבין. השכל שלך מבין שהיות והאוכל בא מול יוסף, אז תוריד את יוסף, זה השכל. באו היוונים ומה אמרו לעם ישראל? כתבו לכם על קרן השור. אין לכם חלק באלוקי ישראל, בדיוק ככה. זה הקו הנכון לעשות, תפעילו שכל, אל תעשו חוקים. אם תפעילו שכל, אל תעשו חוקים, צריכים לבטל את כל המחשבה שלך מול הקדוש ברוך הוא. אתה מקיים מצוות לא בגלל שאתה מבין. אתה מקיים מצוות למה? כי הקדוש ברוך הוא ציווה. הציווי זה הכפרה על חטא העגל. אני עושה גם בלי שאני מבין מה זה. אם אלה הדברים, רבותיי, הבנו כאן דבר נפלא. למה מעשה העקידה מחפר על חטא העגל? אומר הארי הקדוש, בסבך אותיות שלפני העגל, אותיות שלפני העגל, כי זה הקדמת רפואה למכה.
רבותיי, יש לך מעשה של ביטול השכל יותר מעשה עקידה? אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, קח את בנך את יחידך ועלהו לעולה. ריבונו של עולם, אתה מצווה אותי לקחת את הבן שלי ולעלות אותו לעולה? אני בתורה כתבת לא תרצח, אני אקח את הבן שלי לשחוט אותו, איפה יש דבר כזה? מה התשובה? התשובה היא שזה בדיוק נגד העגל. כשאני עושה מה שהקדוש ברוך הוא עושה, מצווה גם בלי שכל, זה כפרה על מה? על חטא העגל שמה היה? שכל בלי ציווי. אומר הספר חוט של חסד, אם ככה תוכל להבין למה עקידת יצחק זה הקדמת הרפואה למכה של העגל, כי בעקידה מה היה? ציווי בלי שכל, ובעגל היה שכל בלי ציווי. יבוא הציווי בלי שכל, ויחפר על מעשה העגל שהוא שכל בלי ציווי. אם ככה רבותיי, באים היוונים, ואומרים לנו היוונים, אתם תעשו בדיוק כמו שעשו בחטא העגל. מה עשו בחטא העגל? עשו שכל בלי ציווי, זה מה שתעשו. אז כאמרו, כתבו לכם על קרן השור, אין לכם חלק באלוקי ישראל. מה זה שור? הרי מה עשיתם בחטא העגל? הורדתם את יוסף הצדיק, שהכוח שלו מה הוא? בחור שורה דר לו, זה הכוח של רצועות בכוח שור. למה? כי הפעלתם את השכל. כתבו לכם על קרן השור, אין לכם חלק באלוקי ישראל. אל תעשו מה שהוא אומר לכם, לעשות חוקים בלי הבנה. תעשו עגל עם הבנה. מה הכוח שעזר לנו להתנקות מחטא העגל? יצחק אבינו. יצחק אבינו בעקדה, הוא נתן לנו כוח. באים היוונים במשך 180 שנה, ומה דוחפים לעם ישראל בשכל? מה הם אומרים להם? תפעילו את השכל ואל תשביטו אותו. תעשו מה שאתם מבינים ולא חוקים. איזה כוח יכול לעמול מול יוון? איזה כוח יכול לבטל את הכוח של יוון? צריכים את הכוח של יצחק אבינו שחי 180 שנה. למה צריכים את יצחק אבינו? כי יצחק אבינו היה מעשה של מה? שעם ישראל ביטל את השכל ועשה מה שהקדוש ברוך הוא אומר. ההיגיון אומר שלא יכול להיות ציווי כזה ללכת לשחוט את הבן. אלא מה? אנחנו עושים מה שהקדוש ברוך הוא ציווה, כך הוא אמר, כך אנחנו עושים. יוצא שזכותו של יצחק אבינו הגנה, אומר המגלה עמוקות. על מה? הגנה המגלה עמוקות 180 שנה של יצחק אבינו, הגנה על הגזרות של היוונים. למה? כי היוונים הרצו שנבטל את השכל, נעשה מה שהשכל שלנו מבין, ונבטל את ציוויו של הקדוש ברוך הוא כשהוא בלי שכל. ומעשה הקידה היה בדיוק להפך, להשביט את השכל ולעשות מה שהקדוש ברוך הוא אומר. יוצא שיצחק אבינו תשובת המשקל כנגד גלות יוון. ממילא צודק ואומר המגלה עמוקות, יצחק אבינו מניין שנותיו מכוון כנגד גלות יוון. אלא מה? מה שנותר לנו בסייעתא דשמיא הוא ההמשך שלו. הוא אומר לנו, ברגע שנכנס יצחק לבור, יצא יוסף מן הבור. ויוסף גימטריה מלך יוון. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נוכל להבין יסוד נפלא ביותר. בא המגלה עמוקות ואומר לנו, בימי יוון נתנוצצה מחדש מכירת יוסף. אומר הבן יהוידע, למה? בגלל שהשבטים קיבלו 180 כסף, לכן שלטו 180 שנה. אבל על פי הדברים שאמרנו עכשיו, יש לנו כאן פשט פשוט נפלא, הדברים פשוט מתחברים באופן נפלא. רבותיי, למי שזוכר, לפני כמה שנים הבאנו דברים של בעל החן טוב. רבי טוביה הלוי, בן דורו של הבית יוסף, ספר חן טוב על התורה. ועכשיו מצאתי שהמגלה עמוקות בפרשת ואת חנן, ממש מביא, ממש כמעט כדברים האלה. יוסף הצדיק, כידוע לכולם, כי הוא פוגש את האחים, את שמעון ולוי, ואומרים, הנה, בעל החלומות על הזה בא, בוא ונהרוג אותו. מה הדגש של בעל החלומות? הנה בעל החלומות. תגידי, הנה הזה שרוצה למלוך עלינו. לא, הם לא אומרים. הנה בעל החלומות. מה הם רוצים? אומרים רבותינו, אמר להם יוסף הצדיק, כך מביא הספר חנטו מדברי מדרש. אמר להם יוסף, והנה אנחנו מעלמים עלומים בתוך השדה עוד לפני שקמה עלומתי וגם ניצבה. מה הוא אומר? אומרים חז"ל במדרש דבר נפלא. יוסף הצדיק, באו אחים רוצים להרוג אותו. שואל אותם יוסף, תגידו, על מה אתם הורגים אותי? מה קרה? על איזה סיבה אתם רוצים להרוג? תסבירו לי, מה קרה? על מה אתם רוצים להרוג אותי? מה התשובה שהם אומרים לו?
הם ראו ברוח הקודש שיצא ממנו ירובעם בן נבט. ירובעם בן נבט משבט אפרים, וירובעם בן נבט משבט אפרים, מה הוא יעשה? הוא יתקנה בנשיאותו של רחבעם בן שלמה, וישיבה בן ישיבה בבית המקדש, אלא למלכי יהודה בלבד, הוא לא ישקל השבט, אז מה עשה? סגר את הדרכים לירושלים, הקים שתי עגלים, אחד בדן ואחד בבית אל, ואמר, רבותיי, מי שרוצה להביא קורבנות, יכול להביא לעגלים. אמרו השבטים, בוא נהרוג אותו. למה נהרוג אותו? אם אנחנו רואים ברוח הקודש שעתיד לתת מנו ירובעם בן נבט, שמה? שיחתי את עם ישראל בעגלים, עגלים, אחד בדן ואחד בבית אל, בוא נהרוג אותו עכשיו. למה נהרוג אותו? הרי ההלכה אומרת שאין לדיין אלא מה? שנברות. באשר הוא שם, כרגע מה? הוא כרגע לא עובד לעבודה זרה, מה פתאום להרוג אותו? אמרו השבטים, כל מה שנאמר באשר הוא שם, זה כאשר הוא כרגע אין לו שום אבון. אבל מצאנו מקום אחד בתורה שהורגים בן אדם למרות שאין לו כרגע עבירה על מה להרוג אותו. מי זה? בן צורר ומורה. למה אתה עורר בן צורר ומורה, אומרים חז"ל? על שם סופו. פירוש הדבר שעל שם סופו בסוף הוא יהרוג אנשים, אז הורגים אותו כבר עכשיו. למה? אבל כרגע הוא לא עושה כלום. אומרים חז"ל, תדע לך, בסוף הוא הרי יעשה, אז בוא נהרוג אותו עכשיו במקום שירצח מישהו. אומרים חז"ל, אבל לא אומרים את זה סתם. אם הוא לא היה עושה כלום, לא היו הורגים אותו עכשיו, אלא כבר עכשיו רואים בו ניצנים של אותו חטא. למה רואים בו את הניצנים של אותו חטא? כיוון שכבר עכשיו הוא אוכל, וגם עכשיו הוא גונב. עכשיו הוא עושה פעולות, שאתה רואה כבר אדם שגונב כסף כדי לשתות יין, הוא מעשן סמים, הסוף הוא ישו ירצח, אין ברירה, הוא צריך את המנת סם שלו, הוא ירצח בסוף. אמרו השבטים, מה פתאום ירובעם בן נבט הקים עגלים? כי הוא נתקנה בנשיאותו של רחבעם בן שלמה. ירובעם בן נבט שייך ליוסף, רחבעם בן שלמה שייך למי? ליהודה. אז כבר עכשיו מקנה יוסף ליהודה. מה הוא אומר? המלוך תמלוך עלינו. אנחנו כבר בחרנו מלך, המלך שלנו יהודה. אם המלך שלנו יהודה ואתה מורד במלכות שלו, אז ניצני המרידה של מלכות שירובעם בן נבט ורחבעם בן שלמה כבר נמצא עכשיו, אז אפשר להרוג אותך בתור בן צורר ומורה. אמר להם יוסף, רבותיי, יש לכם טעות. למה? עוד לפני שיבוא הנכד שלי שיעשה את העגלים אחד בדן ואחד בבית אל, כולנו נעבוד עבודה זרה, והנה אנחנו מעלמים עלומים בתוך השדה, עוד לפני שקמה עלומתי וגם ניצבה. למה? כי כולנו נעבוד לעגל. כולנו נעבוד לעגל. מתי נעבוד לעגל? מתי זה יהיה שנעבוד לעגל? בשעה שנגיע למדבר, כולכם פה שעכשיו רוצים להרוג אותי, כי יצא ירובעם בן נבט, כולנו פה נעבוד לעגל. אז תהרגו את כולם עכשיו, תעבדו לעגל. אומר הספר חן טוב, אמר להם יוסף, רבותיי, אתם יודעים מה? החטא הזה של העגל, אתם יודעים איפה הוא בא? הוא בא ממכירת יוסף. אלמלא שהייתם מוכרים את יוסף, לא היה בכלל עגל. למה? אומר הספר חן טוב, חשבון נפלא. יוסף ירד למצרים. והתמנה להיות מלך במצרים, ויריצו מן הבור, יצא מן הבור בראש השנה, מיד הגיע למלוכה. רבותיי, אתם יודעים כמה שנים הוא מלך? 80 שנה. 80 שנה מלך יוסף הצדיק, מגיל 30 עד 110, 80 שנה. את יעקב אבינו נתן פרעה להוליך לקבורה בארץ ישראל. למה? כי השביע השביע, הוא השביע אותו. בבקשה, תביא אותי לקבורה. הוא בא לפרעה ואמר לו, פרעה, צריך לקחת אותו לקבורה. אומר, אבא שלי השביע, אומר, מה הבא? תישאל על השבועה. אומר, אם נישאל על השבועה, אז אני גם נישאל על השבועה שאני אספר שאתה לא יודע את כל הלשונות, נתן לו לעלות. אבל ברגע שיוסף נפטר, מה עשו? הוא לא נתן להביא אותו לקבורה בשכם. נשאר קבור במצרים. מה אמרו המצרים? אנחנו לא נקבור אותו בבית עלמין מסודר. איפה נשים אותו? בתוך הנילוס. שם אותו בנילוס והיה קבור בתוך הנילוס. למה? כדי שלא ימצאו איפה הוא. הייתה שם אחת צרח בת אשר שידע איפה שמו אותו. אומרים חז"ל שהגיע הזמן של עם ישראל לצאת ממצרים. היה יוסף פקוד יפקוד אלוקים אתכם ועליתם את עצמותיי מזה. אומרים חז"ל בפרשת וזאת הברכה, הלך משה רבינו שלושה ימים ושלוש לילות לחפש את הקבורה של יוסף הצדיק. עבר בדמנהור, היה באלכסנדריה, עבר לכל, לא מוצא.
פגשה בו סרח בת אשר, ואמרה לו, משה, למה העיניים שלך כל כך אדומות? למה אתה? אמר לה, אני לא ישן, אני מחפש. אמר לו, מה אתה מחפש? הוא לא בבית כברות. בוא אני אראה לך איפה הוא. הלכה איתו עצפה, תני לו זמה, הנה פה. זרקו את הארון שלו בתוך אופרת. הוא נמצא בתוך הבור, כאן במים. עמד משה, כך מופיע במדרש פרשת בשלח. עמד משה על גדת הנילוס ואמר, יוסף יוסף, הגיע הזמן גאולתנו, אנחנו עומדים לצאת ממצרים. אתה אמרת, ועליתם את עצמותיי מזה, יוסף, אם אתה יוצא טוב, אם לא אנחנו נקיים מהשבועה. אם אתה יוצא טוב, אם לא אנחנו משוחררים. אהרון לא יצא, לא יוצא. אמר משה למיכה, היה לידו ילד, מיכה, מה תעשה טובה, תן לי פתק, אני רוצה לרשום משהו. הביא לו פתק, מה כתב על זה? עלי שור. כתב עלי שור, זרק בתוך המים, התחיל ארונו של יוסף מבעבע ועולה. עלה, ויקח משה את עצמות יוסף עם אור. לקח איתו את העצמות. אומרים חזל, משה לקח את העצמות, ומיכה לקח את הפתק עלי שור. אסף יודאיקה. לקח את הפתק, אמר, או, יש לו משהו אותנטי ממשה רבנו, יגיעו לארץ ישראל, ימכרו את זה בסוטביס. בטח ב-100 מיליון דולר. זה פתק מוטב ידו של משה רבנו, עלי שור. אפשר דברים נפלאים. נו. לקח את זה, שם בכיס. אומרים חזל, בשעה שעשו את העגל, לקחו את כל התכשיטים, הדליקו אותם באש, מה יצא? כלום לא יצא. מדורה הייתה, ל"ג בעומר היה, שום דבר לא יצא. עבר שם מיכה, מה עשה מיכה? לקח את הפתק על השור, זרק בתוך האש, ויצא העגל הזה. אומר להם יוסף הצדיק, מה אתם עושים? מכרתם אותי למצרים. מה קרה כתוצאה מזה? כתוצאה מזה קברו אותי בתוך הנילוס. וכדי להוציא אותי מהנילוס כתבו על השור. כתבו על השור, עד מה יצא? אהרון לקח את זה מיכה וזרק את זה בתוך האש. מה יצא? עגל. אז מאיפה יצא העגל? ממכירת יוסף. יוצא שמכירת יוסף זה התחלה לחטא העגל. מכירת יוסף מזה יוצא חטא העגל. שניהם ביחד מחוברים באותו עניין. לא סתם ביום הכיפורים אנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא, מה כתוב? כי אתה סלחן לישראל ומחלה לשבטי ישורון. אומר המשך חוכמה, למה? סלחן לישראל על מכירת חטא העגל ומחלה לשבטי ישורון חטא מכירת יוסף, כי שניהם מחוברים אחד לשני. זה שורשי בן אדם לחברו וזה שורשי בן אדם למקום. אם ככה, אומר להם יוסף, עד שאתם הורגים אותי כי אני אצא מני ירובעם בן נבט, והנה אנחנו כולנו פה מעלמים עלומים בתוך השדה עוד לפני שקמה אלומתי וגם ניצבה. אם ככה, אומר לנו המגלה עמוקות, עכשיו נחזור אליו. אומר המגלה עמוקות, תדע לך ש180 שנה שעם ישראל היה בגלות יוון, למה זה? אומר לנו הבן יהוידע, כיוון שהאחים מכרו את יוסף ב-20 כסף כל אחד. מכרו אותו ב-20 כסף כל אחד, אז כמה הם קיבלו ביחד? 180 שנה. אז אם ככה, גלות יוון מה? בא 180 שנה, כנגד מה? כנגד מכירת יוסף. מכירת יוסף הביאה את מה? את חטא העגל. הביאה את חטא העגל. מה הזכות שמגינה מפני חטא העגל? הזכות שמגינה, זכותו של יצחק אבינו. למה? כי יצחק אבינו היה מעשה של ביטול השכל והציווי הקדוש ברוך הוא בלי שכל. יבוא הדבר שהוא בלי שכל ויחפר על מעשה העגל שהיה שכל בלי ציווי. שהיוונים רצו לעורר שני דברים. כתבו לכם על קרן השור. מה זה קרן השור? זה יוסף הצדיק. שהלכו ועשו, לחרו את השור, מחרו אותו למצרים. כתבו לכם על קרן השור, אין לכם חלק באלוקי ישראל, זה כבר החלק של חטא העגל. אז היוונים כתבו את שני הדברים האלה ביחד. גם מכירת יוסף וגם חטא העגל. אומר המגלה עמוקות, אם ככה תוכל להבין שכל הזכות של העקידה, זכותו של יצחק אבינו, עמדה להם כדי להינצל מהיוונים. כי מה רצו היוונים? שאנחנו נשבית, נפעיל את השכל שלנו נגד ציווי הבורא. ומעשה העקידה של יצחק בדיוק הגן עלינו שאנחנו עושים את ציווי הבורא בלי שכל. ובחוץ מזה הם רצו להראות את זכותו של יוסף הצדיק. למה? שמכרו אותו. מכרו אותו במה? ב-180 כסף. לכן הגלות שלהם החזיקה 180 שנה, וזכותו של יצחק אבינו הגנה עלינו, שלא נתערב דווקא בעניין הזה של חטא העגל, שלא נתערב ולא נלך בדרך שלהם להשבית, לעבוד עם השכל. אדרבה, משביתים את השכל ועושים מה שהקדוש ברוך הוא ציווה. ממילא נוכל להבין טוב מאוד. הקדוש ברוך הוא יתברך שמו, אמר למשה רבינו, את המשכן לא בונים בחודש כסלו. מתי בונים את המשכן?
בחודש ניסן, למה? רוצים לערב את השמחה של המשכן ביחד עם יצחק אבינו, למה? כי המשכן בא לחפר על חטא העגל, ויצחק בא לחפר על חטא העגל. אבל אני צריך לשלם לחנוכת בית חשמונאי, מה חנוכת בית חשמונאי? אותו דבר, מה רצו היוונים לעשות? לעורר מחדש את חטא העגל. אז מחזירים מחדש את הזכות הזאת, במה? בבית חשמונאי. רבותיי, בחטא העגל, מי היה אלה שברגע שאמר משה רבינו, מי להשם אליי, מי ניגש, מי ניגש אליו? שבט לוי. מגיע כאן גלות יוון, מי אלה שגאלו אותנו מהצרה הזאת? שבט לוי. אותו דבר כמו שהיה בחטא העגל, שם היה שבט לוי, הוא בא ואמר מי להשם אליי. מגיע כאן מלכות בית חשמונאי, שרצו היוונים לעורר את חטא העגל, אז מי בא כנגדם? דווקא שבט לוי, מתתיהו כהן גדול ובניו, זה הזכות העצומה של המשכן, שהיה לנו בחנוכה שלו, היה אמור להיות בחפה בחודש כסלו, אבל הקדוש ברוך הוא שמר לנו את זה לחנוכת בית חשמונאי. נמצאים ברוך השם, היום בהדלקה של הנר השישי, בסייעתא דשמיא, נותרו לנו עוד יומיים גדולים של ימי החנוכה, יעזור הקדוש ברוך הוא, הימים האלה ימים של השפעות גדולות, יעזור לנו הקדוש ברוך הוא שיהיה השפעה של הלכתי נר למשיחי, שכולנו נזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, אתה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חופץ למען צדקו, ידי תורה וידיר.